ברוך השם, יש השתדלות והתעוררות מאוד חזקה לחזק את כל הנושא של ההפצה. ומי שקצת מכיר את הנושא של ההפצה, אנחנו אומרים, מתוך תודה לקדוש ברוך הוא, היצר הרע לא מניח. ממש מכל הצדדים, את כל המיניות שהוא רק יכול לעשות בעולם, הוא מוסר את הנפש על הדבר הזה. לכן, צריך לדעת, לפני כמה זמן מישהו אמר לי, תשמע, אני כאלה מיניות. אמרתי לו, אני אגיד לך את האמת, גם אני מרגיש את זה, אבל אם רבנו לא בתמונה, הייתי מפחד. אבל עכשיו ליצר הרע יש בעיה עם רבנו, לא איתנו. אנחנו בסך הכל כלים, אנחנו עושים פה את העבודה הטכנית. האחראי על כל הבירור הזה זה רבנו. ויש עניין מאוד גדול לעזור בכל אחד כמה שיכול, שההפצה תעמוד על הרגליים, שנוכל להפיץ דיסקים וספרים ובכל האתרים, כי ברוך השם, אנחנו שומעים בכל העולם, אני מניח שחלק יודעים קצת מהדבר הזה, רוצים לשלוח דיסקים, מבקשים איתנו בבתי סוהר, ברוך השם, בכל מקום, מבקשים איתנו. יש לנו קשיים מאוד מאוד גדולים, וגם על זה אנחנו אומרים תודה לקדוש ברוך הוא. יש לנו קשיים מאוד גדולים, לכן כל מי שיכול, אם זה בהוראת קבע, אם זה לקחת ערכות, ובכל דרך, בכל דבר שאפשר לעזור להפצה, ומה שפה זה אחד המרבה ואחד הממית. כל אחד לפי הכלים, הכוחות שהקדוש ברוך הוא נותן לו, אפילו אם אתה יכול לקחת דיסק אחד, תיקח דיסק אחד, לא משנה. העיקר להשתתף במהלך הזה, שנוכל לחזק את, לחזק את ההפצה. כי היום יש את קליפת המן המלק מאוד, ונדבר על זה עוד בהמשך, נראה, יש את זה הרבה מאוד, וכל הכוח כנגד זה, היום רואים את זה, כל העולם רואים את זה, זה רק רבנו. רק רבנו יכול לעמוד כנגד ההתגברות של הסיטרא אחא. ברוך השם, אבל רבנו לא מפחד מהסיטרא אחא, זה מרדכי, זו אותה בחינה, נכנס לתוך הבית הבליעה שלהם, ואיך אמר לי מישהו, עכשיו שהיינו באומן, מישהו אמר לי, אתה יודע, לפעמים מתחזק, אז לפעמים הולך למועדונים. הוא אומר, אתה לא יודע, אומר, במועדונים מדברים הרבי נחמן מברסלב. היו איתנו שתי אנשים מהטלוויזיה. רבנו יכול להיכנס לכל המקומות. יש לנו זכות, לנו זה זכות לעזור במהלך הזה. זה לכן כל מי שיכול, לא לפחד, לקחת דיסקים, לשים בכל מיני מקומות, לא לפחד מזה. לא יודעים לאן זה מגיע ומה זה פועל, הדברים האלה. ואם מישהו מבזה אתכם, אדרבה, זכיתם גם בביזיון וגם בהפצה. זה המעלה כפולה ומכופלת. וכמו אני אזכיר מה שהרב שלום ארוש אמר לי לפני כמה זמן, לפני כמה חודשים, הייתי איתו בשיחה, אז הרב שלום ארוש אמר לי במילים האלה, ואני בטוח, אני ממש מרגיש בלב, זה האמת לאמיתה. אמר לי, בבית דין של מעלה יש חדר בצד, ובחדר הזה, לכל יהודי יש חדר כזה, ובחדר הזה אוספים את כל הדיסקים שהוא יפיץ כל ימי חייו. שהוא מגיע לבית דין של מעלה, מוצאים את כל הדיסקים, שמים את זה למשקל הזכויות. יש מספר דיסקים שכבר, לא משנה כמה עבירות יש לו, זה כבר לא, זה יבטל את כל העבירות שלו. אז זה ככה אמר לי הרב שלום ארוש, אני מאמין בזה באמונה שלמה שזה ככה, ממש כפשוטו, זה צריך לדעת, ראינו את זה גם עכשיו בנסיעה, אבל לא רואים את זה הרבה, ממש בזכות הדיסקים וההפצה, ממש הקדוש ברוך הוא ורבנו ממש מוציאים נשמות, אי אפשר לתאר מאיזה מקומות, זה מתוך מקומות, אנחנו כבר היינו מתייאשים, רבנו לא מתייאש, מוציא את הנשמות, מרפא את הנשמות, כל הדרך של רבנו זה כאלה רפואות, כאלה דברים נפלאים, שהוא נותן לנו כאלה כלים, אצל רבנו אין שום, כפשוטו אין שום יוש בעולם כלל, כל יהודי הכי גרוע יכול להגיע לתיקון שלו, אנחנו, יש לנו זכות עצומה לעזור לרבנו, אנחנו בסך הכל חיילים, אנחנו, כל מה שאנחנו רוצים זה להיות חיילים, כלים, משרתים של רבנו בהפצה הזאת, בלהעיר לעם ישראל, לכן כל מי שיכול, כל מי שיכול, כמו שהגמרא אומרת, אחד המרבה, אחד הממית, אדם לא משנה, מה שאתה יכול לעשות, כדי שנהיה ביחד, ממש כוח אחד, באחדות, נפעל ביחד להפיץ את התורה של רבנו, בעזרת שם, בזכות זה נזכה לראות הגאולה ברחמים וחסדים. אמן.